עוד לא ממש התחיל המסע ומתן, אבל כשזה יתחיל לנהל אותו בשקט ובהרבה אחריות. במה שונה המסע ומתן הפעם עם צוות המסע ומתן של הליכוד מהפעם הקודמת, שאז נאלצת אגב לכרות ברית עם יאיר לפיד, ברית שהכניסה אותך וגם אותו לממשלה? מה אתם עושים? אני לא יודע, כי המסע ומתן עוד לא ממש החל. כשהוא יחל אני אוכל לתת הערכה יותר רצינית. אתם האחרונים שמדברים איתם? איתנו המסע ומתן המעשי עוד לא ממש התחיל. למה? ברגע שיתחיל אני אהיה יותר חכם, אני לא יודע.